1, 2, שומעים? פוקוס רגע, אנחנו רוצים רגע להתחיל, סבבה? 1, 2 יש פה 90 חניכים, אני מסניף חירה, חודש שימוש הסרטים, אני מסניף חירה, לא משנה כמה גורש, יש לנו בחדש, אני מסניף חירה, אני מסניף חירה, מאיפה שהגענו, כולם שרים מורלים, כל שנה חודש ארגון כולם מוחאים כפיים, כל אחד הוא אח שלי, שיר מורלים, חניכים ומדריכים, כולם פה כבר מחכים, שבת ארגון בפתח, חכו צפו במתח, ולא ימו מחיים, זה שלומדים אותו בשטח, סניף חירה ניגריה, כל היישוב פה צבע, צוות ההגדה, כולם חותמים פה קבע, יש פה 90 חניכים, אני מסניף חירה, חודש שימוש הסרטים, אני מסניף חירה, לא משנה כמה כוח, יש לנו בחדש, אני מסניף חירה, אני מסניף חירה. כוסיות וריקודים, כלילה לבן לא שוכחים, הצבע על הפנים, אווירה, יש פה רעשת חיים, כולם פה משוגעים, השכנים בעננים, חגיגה, יש פה 90 חניכים, אני מסניף